The argument before the Supreme Court tomorrow is all about whether Donald Trump is ineligible for the 2024 ballot under Section 3 of the 14th Amendment. בעקבות ההסתערות האלימה של תומכיו על הקונגרס בינואר 21, בית המשפט העליון של ארצות הברית יחל היום את מרתון הדיונים ההיסטורי שלו בשאלה האם ניתן למנוע מהנשיא לשעבר דונלד טראמפ להתמודד בבחירות לנשיאות בנובמבר הקרוב. הדיונים בעליון שבו יש כיום רוב שמרנים מובהק יחלו היום בשעה 5 שעון ישראל וימשכו כמה ימים. Charging Donald J. Trump with conspiring to defraud the United States, conspiring to disenfranchise voters, and conspiring and attempting to obstruct an official proceeding. אם פסילתו תאושר על ידי העליון, הדבר יפתח פתח לפסילתו במדינות רבות. כאלה של האלקטורים שלהן, טראמפ זקוק מאוד. אחרי שקולורדו אסרה עליו להתמודד בבחירות, גם במדינת מיין, שטראמפ זכה באחד מארבעת האלקטורים שלה בבחירות 2020, עליו להתמודד בו בבחירות הקרובות. פסילת טראמפ בקולורדו ובמיין נעשתה על סמך התיקון ה-14 לחוקת ארצות הברית, שסעיף 3 בו אוסר על אדם להחזיק בתפקיד ציבורי אם היה מעורב במעשה של המרדה ומרידה אחרי שנשבע להגן על החוקה ולשמור עליה. I know that everyone here will soon be marching over to the Capitol building to peacefully and patriotically make your voices heard. Today we will see whether Republicans stand strong for integrity of our elections, but whether or not they stand strong for our country. Our country. Our country has been under siege for a long time. ההסתערות על הקפיטול כזכור באה אחרי שטראמפ נשא נאום משולהב מחוץ לבית הלבן, שבו טען כי הניצחון בבחירות מול ביידן נגנב ממנו וקרא בו לתומכיו לצעוד לקונגרס, בתקווה למנוע מהמחוקקים לאשר את ניצחונו של ביידן. ממשל ביידן מצידו מנסה לשמור מרחק מהדיון בשאלת מועמדותו. הנשיא ביידן עצמו הצהיר כי דעתו היא שטראמפ אכן ביצע המרדה, אך השתדל להימנע מההתייחסות לפסיקת השופטים בקולורדו ובמיין. President Biden's age and mental fitness have become top concerns for American voters, and, well, it's not hard to see why they would be concerned about how he's doing. אחרי שחשב באופן מביך שדיבר עם נשיא צרפת שמת ב-1996, אמש, באירוע גיוס כספים בניו יורק, טען הנשיא ביידן כי שוחח עם קאנצלר גרמניה המנוח, אלמוט קול, שמת ב-2017. How is President Biden ever going to convince the three quarters of voters we're worried about his physical and mental health, that he is okay? I'm not even going to go down that rabbit hole with you, sir. נראה שאנחנו צפויים לראות בימים הקרובים מה יעלה בגורלו של דונלד טראמפ ואמריקה כולה במרוץ לבית הלבן.